מועדים לשמחה. שלום וברכה מוריי ורבותיי, והנה, היום נדבר על מצווה נוספת ששייכת גם לחג הסוכות. למצווה הזו קוראים עלייה לרגל. מהי עלייה לרגל? בזמן שבית המקדש היה קיים, היו עם ישראל עולים ומבקרים בבית המקדש 3 פעמים בשנה, בחג הסוכות, בחג השבועות ובחג הפסח. בשלושת המועדים הללו, עם ישראל היה מגיע, מתחזק ממראה הכהן הגדול, ממראה הכהנים הגדולים, סנהדרין גדולה, כל תלמידי החכמים של הדור, כל גדולי ישראל היו שם, כל אחד היה חוזר לבית והיה אדם חדש לחלוטין, כי היום ראית את גדולי ישראל. מה קורה בימינו כאשר אין בית מקדש? אף אחד מאיתנו לא מפספס, לכולנו יש את הרב הגדול שכולנו אמורים להגיע אליו, ואם כבר דיברנו, אז היום בערב, בדיוק היום בערב אצלנו באתרת חכמים, כל עם ישראל מוזמן להקביל את פני מאורנו ורבותינו, מרן הראשון לציון הגאון הרב יצחק יוסף שליטה, ואבינו רואינו מורנו הרב חיים רבי שליטה. נראה אותם, נתחזק, נרקוד ונשמח, ונחזור מחוזקים הרבה יותר. יום חמישי, היום של שלום הבית שלנו, לא שכחנו אתכם מעריצים נלהבים של היום הזה, שכל כך ממתינים ומחכים לראות איזו נקודה של אור ניתן להטיל על שלום הבית שלנו ביום המופלא הזה. כאשר אתה בתור בעל, וכאשר את בתור אישה, מגיעים ומספיק שרואים את פניהם של גדולי ישראל, רואים מה זו שלוות נפש, רואים מה זו אהבת ישראל אמיתית, רואים איך אדם יודע להתמקד בדברים החשובים והעיקריים, ולהתעלם מבעיות צדדיות, כולנו חוזרים מחוזקים, כולנו הופכים להיות בעלים טובים יותר, ונשים טובות יותר. זהו היום שלנו, זהו החג שלנו, וזהו היום בו אנחנו מפרים ומרבים גם את החיים המדהימים והיפים שלנו, וגם את חיי שלום הבית שלנו. מחכים לכולכם, אתרת חכמים בחולון, תרשום בווייזו בכל אחד מאמצעי המדיה השונים, ותגיעו עד אלינו, ויחד נשמח לרקוד ונקביל את פני רבותינו גדולי ישראל. מועדים לשמחה וברוכים תהיו.